תלמידים יקרים וביניהם 16 הנבחנים, אני מתכבד לפתוח את חידון המשנה הארצי, המבחן המשנה הארצי, ואני מבקש לקרוא אל הבמה, אני קורא אל הבמה את הנבחנים. כל אחד יושב על המושב שרשום בו שמו. בצלאל כהן מבני ברק, אורי שד מבאר יעקב, דניאל גולדמן מירושלים, מרדכי הורוביץ מבני ברק, אליהו רוזנבך מחיפה, יהושע הרמן מפתח תקווה, מרדכי ויינברג מבני ברק, רק ליפה לדמן מירושלים, יששכר יואל קנר חיפה, ישעיהו ירבלו מירושלים, יצחק ארגוס מתל אביב, נחשון שילר מירושלים. שם השם נעשה ונצליח. אני מאחל לכל הנבחרים. שאלה, שתי משניות מתוך שתי מסכתות שונות, ציטוט מילה במילה. הציטוט הראשון הוא ממסכת שבת, פרק ז' משנה ב', תחילת המשנה, אבות מלאכות 40 חסר אחת. יש לך דקה לשאול את המשנה השנייה. מודיש מלאכות לבואים חוץ מלאכות, ודברי על האחר השפיט של האמן הוא ועדה שעבר ובקר שם זה אליה. על אף שאוהבתי, אתה צבי השיחה ומשית וימוש הכל, ועמור כל, גם לעד הסטורל. ואחרי זה שתי אויסיוס, ואמור כמיה פריטר שתי אויסיוס,
ורבני והפייסר, אמר רב נחלי ואמרתי, ואמרתי לפתי, שראי לו אורות מלך כבן פסק. 10 נקודות. מבקשים את מרדכי לאופר לבמה, המזכיר. אבל תאמר יותר ברור ולתוך המיקרופון. דקה יש לך למחשבה. סימן רע להובלים, שליח ציבור סימן רע לשולחן בפני שלחו. ואמרו עליו הרבי חנינא בן דוס השם את אלו החולים, הוא אומר, זה חי וזה מת. אמרו לו, מנה הלכה זאת, אמר להם, פרק ג' משנה ד' מתחילה במילים המדיירת שדהו. דקה אחת למחשבה. המדייר שדהו עושה שר לבית שעתיים. נם קצת מפני מרית העין. הוא מוצ... זה מספר. תכף פסחים פרק ה' משנה ד', משנה מתחילה שוחד את הפסח על החמץ. אשר יוצא פסח חומץ, עבר בעצה, שוב אומר אחר טובי. הוא אומר לשמור פוטר, שלא לשמור הכל יצא. כן? אין כל ציצים. אין כל צמצום החדשי כמו במועל די שעבודו רבי דה אמר משנה ממסכת ביקורים פרק א' משנה ב' משנה מתחילה במילים הקונה שני אילנות בתוך של חברו הקונה שני אילנות בתוך של חברו ואביו אינו קורן אביו אומר אביו קורן אתה מתבקש לצטט משנה ממסכת בבא קמא פרק ג' משנה ה' משנה מתחילה במילים זה בא בחביתו וזה בא בקורתו זה בו בחביסה וזה בו בחרוזה נשברו חביתו שזה בחרוזה שזה חי ב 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 סנזרין הייתה כחצי גורם מגולה כדי שיהיו רואים זה את זה או שני ספרי הדיינים לפני רגע, תמתין צוות השור שני ספרי הדיינים לפני אחד כותב דברי הנזקים ואחד כותב דברי המחייבים רבי יהודה אומר שלושה אחד כותב דברי הנזקים ואחד כותב דברי המחייבים ואחד כותב דברי הנזקים ודברי המחייבים
משנה במסכת שקלים, פרק ז', משנה א'. מאות שנמצאו ב... רגע, בבקשה. מאות שנמצאו בין שקלים לדבר. קרוב לי לשקלים, יפלו לשקלים. לדבר, יפלו לדבר. מרצה למרצה, יפלו לדבר. בין קנין לגוזי עולה. קרוב לקנין, יפלו לקנין. לגוזי עולה, יפלו לגוזי עולה. מרצה למרצה, יפלו לגוזי עולם. בין חולין, בין עצים לדבר. בין עצים ללבונה. קרוב לעצים, יפלו לעצים. ללבונה, יפלו ללבונה. מרצה למרצה, יפלו ללבונה. במסכת ראש השנה, פרק ד', משנה ת', משנה מכפילה במילים סדר תקיעות שלוש. דבר לתוך המיקרופון, לא שומעים אותך, חזור ש... שיעור תקיעה בשלוש תורי, שיעור תקיעה בשלוש תורי. תקיעה הראשון הוא מוכר בשני ושתיים מנדל זה לאחר. מי שדבר אותו אחר כך נסען ליושב פה. אתה מתבקש לצטט משנה ממסכת תרומות, פרק ב', משנה ו'. מתחילה במילים ותורמים זה תה שמן. על זיתי כבש, דבר לא זיתי כבש על זיתי שבת. ועניין שלא מבושל, לא מבושל, לא מבושל, על גישה שלא מבושל. שבו, את המילי זה על זה. א', משנה י', משנה מתחילה במילים מי שנגמר דינו ברח. וכן מי ששניים שמעידים עלינו שביש פלויני שנגמר דינו ביש פלויני ופלויני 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 אידוב הרי זה יקיים מסדים וכל מה הכוונה למשנה יוד א' אין מערבים פירות ופירות, אפילו חדשים בחדשים. פירות אפילו חדשים בחדשים, ולא יערב. ואין צורי.
מתו כלומר השנים החדשים. לא יערב. יפה תנתרו, דרך שגיע עצמי מרקח הסובון. אין אותו דרך שגיע עצמי מרקח הסובון. שמונה נקודות. המשנה הבאה, מסכת שביעי, פרק ט', משנה הבאה, המלקט עשבים לחיים. מסכת תרומות, פרק ג', משנה א', התורם קישוט ונמצאת מרה. התורם קישוט ונמצאו אבותי הרבנים צוריח, צריכים וביער צוויתו. הראשון בדמת קנת מובן חוגל וחומש. התורם חומש של יין. התורם חומש של יין ונמצאו של חומש. אם עד שלא תרמו, החמיצו, אין תרמו סוטרים, אם שתרמו, החמיצו, תרמו, ויחזרו ויתרום. אם סופק, אם הדלין שקיים לזה, האם יקש לפני הראשון אקסי, ומסלים איך לודום, מסעת מהם שוב ארמיתרים שביס, ואם לאו, מסעים מסכת פאה, פרק ו', משנה ד', ואלו הן ראשי שורות. ואלה הן ראשי שורות, שתיים שהתחילו באמצע השורות זה פונו לצוף, וזה פונו לצוף, זה פונו לדורם. ושחו לפניהם ולאחריהם. אשר לפניהם, שיפרו ושל אחריהם אין השיפרו. יוחד שהתחיל מראש השורות, ושחו לפונו ולאחוב. אשר לפונו שיקרו, אשר לפונו ואין השיפרו ושל אחר שיקרו ואין השיפרו בעל תושב. זה הכלל, כל שבעל תושב שיקרו, שאינו בעל תושב אין השיקרו. עשר אנחנו מכאן מלחצה וגורמים עד פרוס יותר, ומד ואומרים יותר שלהם, יותר שעביר מה שהוא רוצה איתם, ומד ואומרים, זמן שלא יתחבו למי ערב שביעיס, מי יתחבו למי ערב שביעיס, מה שהוא רוצה לא ייתן. שאלה מספר אחת. אני אקרא את השאלה ואתה תתבונן בינתיים בשאלה שמונחת לפניך. יש לך דקה אחת למחשבה. מומנות בעצם בשלושה. דיני נפשות ב-71 ודיני נפשות ב-23 דיני ממונות פותחים בין לזכות בין לחובה. שישמר נסון חבל כדי לעשות אוזן לקופה דבק כדי להתקן מראש של שבט. אבן? כדי להתקן מראש של שבט. אמרת דבק, יפה. אבן. או. יש עוד שניים. או. כן, כן, יפה. אבן, נשאר עוד אחד אבן. אדמה? אבן זה אדמה? לא. אדמה זה לחוד. אולי נחוש את המשמעות, מה שאמרו חכמים, כל השוכח דבר אחד ממשנתו או שתיים, לפעמים חמש נקודות. כל מילה לא תסולה בפז, ולכן אלו הן הגולים. יש לך דקה אחת למחשבה. אלו הן הגולים, הרג נפש משגגה. גולי על ידו במעגילה היה מעגל במעגילה ונמצא והיה מעגל במעגילה מעגיל את בניו הגזלן מייחל את בונו והניח לפניהם פטור מנשאלים ומה דבר שיש בו החיוס חייב מנשאלים מקיש של גבוהים ולמטבע סמוכסים
על פורטי מתוך בייסוי. המקבל שדה מחברו, מקום שנהגנו. מילם, לקצור, לקצור, לעקור, לעקור, לאחרו שאחריו יהיה חוש עבר, וכל המקבילה גם המדינה, כשם שחולקים נקיים ותבועה כך חולקים בטבע מבקש, כשם שחולקים ביין כך חולקים, בענבים כך חולקים בבית מלתנים, ושניהם צפקים תקנים. אין ראש לי עניין של תומם נשם המתור, אבל אידן מתיר נשם השביחו. דבץ קרים ואין תפוחים וחומץ אצלניות ושם כל מיני פירות של תרומה. רבי אליעזר מחייב קרן החושך רבי יהושע פותר. רבי אליעזר מתמים חמד משקה, אמר רבי יהושע, לא מנו חמי שבעה משקים כמונה הפתמים, אלא אמרו שבעה משקים תמיים ושם כל המשקים תאורים. כל זית שיש לו שמן, כל זית שיש לו שם וסוד יפי כזית נדיב ושעושו על השריחה. במה דברים אמורים? בנק של השיר השני של שניים אלבנים. זייז שנמצא אוימד בית. של השיר הזה שניים אלבנים. תאורים חוץ משל שוק העליון. רבי יוסי אומר, בשאר כל ימות השנה שבצדדים תאורים ושבהם תטמיעים וברגל שבאמצע